שחור לבן, אנחנו כאן בעוד תוכנית, פרשת משפטים, משה. משפטים בושה, אבל לכבוד הבושה הזו אתה הפצעת בקולקציה משפטית מפוארת, אני רואה. כן? תשמע, אחרי שאתה נמצא בבית משפט, רואה מה שקורה שם, יש לנו רק שחור בעיניים השבוע. בוא נתחיל. שחור, שחור לבן, מתחילים. בוא נתחיל דווקא לא עם מה שהיה היום בית המשפט, תכף גם נגיע לזה. בוא נדבר על מוישה גפני, יושב ראש ועדת הכספים, האיש מספר אחד של יהדות התורה, 30 שנה הוא חיכה להיות יושב ראש יהדות התורה, והנה זה קורה, אתמול ראיון בערוץ 12. לפני זה היה ראיון בידיעות אחרונות. מה אתה לקחת כשורה תחתונה של הראיונות האלו? שמע, יש לנו, דיברנו גם על זה לפני, יש לנו מחלוקת קצת לגבי מה שאנשים חושבים. שורה תחתונה, מי שחושב שצריך להספיד את האיש הזה, שהוא איבד את זה, שהוא עם זוהר. בוא נגיד מה הוא אמר. הוא לא אמר. הוא קטע את הרעיון באמצע, הוא החליט לא לדבר. הוא בעצם בא לרעיון כשאין לו תשובות. אגב, אני אומר לך, מי שמכיר את גפני, יודע שזה בעצם הביקורת הפנימית הכי חריפה שיש לו. הוא לא יכול למתוח ביקורת על מה שקורה אצלו בתוך המגזר, בגלל שיש שם גם חלונות גבוהים שמעורבים. אז הוא אומר, אין לי תשובות, זה מה שיש לי, תסיים את הרעיון. אבל בוא נדבר על הקטע הפוליטי, מה השורה התחתונה הפוליטית. שמע, יש כאלה שאומרים, מה הוא עושה? הוא אומר, אני לא הולך בטוח עם נתניהו, אני הולך אולי עם גדעון סער, הוא מבריח מנדטים של חבדניקים, של חרדים ימניים, מבריח אותם יהדות התורה. מה הוא רוצה? מה הוא לא מבין? איך הוא עושה טעויות כאלו? לנו יש תיאוריה שונה. הוא מבריח אותם בתקופה קשה ליהדות התורה, כשיש ביקורת פנימית, והרבה מתלבטים האם ללכת ולהצביע סמוטריץ'. בואו, דיברנו עם שני חברי כנסת מדגל התורה. הם אמרו, מה הוא רוצה? הוא רוצה שגם 7 מנדטים לא יהיו לנו. אז מה התשובה שלך? התשובה היא שגפני בחור אחד. פיקח, הכל מתוכנן. הוא רוצה שלא יהיה לנו גם 7 מנדטים, מה התשובה שלך וכן ולא? יש מישהו, אני בלי להגיד שמות, יש מישהו במורד הרשימה שרוצה להיות יושב ראש במקומו. גפני לא יהיה נורא עצוב אם האיש הזה לא ייכנס. השם הוא יצחק פינדרוס. יצחק פינדרוס, מי שלא יודע, הרי בסוף את המסע ומתן האחרון... אחרי הלילה של הווילי בסטר, כולם כבר יודעים. לא, המסע ומתן שהוביל לכך שגפני יהיה המקום הראשון, וגם המועמד ליושב ראש ועדת כספים, שרק יהיו בקואליציה. אבל שגם דגל התורה לראשונה תקבל את המספר האיזוגי, סליחה על הפירוט יתר, אבל כל זה נועד. וניהלו את זה לא גפני, אלא נכדי שתי החצרות בבני ברק, של חצר הרב קניבסקי וחצר הרב אדלשטיין. הנכדים שלהם זה כבר לא שלטון המרנים, אלא שלטון המחדים. בוא לא נעריך, כי המאזינים באמת הסתפקו. אבל בסוף מה הם רצו? שמי ייכנס לרשימה? פינדרוס. האיש שרואה את עצמו ורואים אותו בחלק מהחצרות כראשו של גפני. לאלן היורש. גפני לא יהיה נורא עצוב. אם האיש שניהל את ועדת הכספים בהצלחה בעת שגפני היה על מיטת חוליו, לא יהיה בכנסת, או שהוא ייכנס כברווז צולע באיזושהי רוטציה, הוא לא יהיה עצוב. אז מי שחשב להספיד את גפני, אנקדוטה קטנה בעניין. גפני לא יהיה עצוב. אנקדוטה קטנה. פינדרוס מילא את מקומו של גפני בוועדת כספים די בהצלחה, יחסית לזה שהוא טירון. עכשיו, שבוע אחד הוא מקבל טלפון מאחד האנשים הכי קרובים לגפני, גפני חוזר בשבוע הבא, תפסיק לנהל את ישיבות הוועדה. מבררים קצת פה, מבררים שם. גפני רחוק מלחזור. רחוק, בסוף הוא חזר, אבל היה איזה חודש שהוועדה התנהלה ללא יושב ראש. העיקר שפינדרוס לא יהיה. העיקר שפינדרוס לא יהיה, אגב, זקני דגל התורה נזכרו ב-2015, אתה זוכר, אז היה יעקב אשר, הרוטציה. הרב שטיינמן. יעקב אשר, מקורבו של הרב שטיינמן, ואותו דבר, מישהו שם לו רגליים. בקיצור, בוא נזכיר קצת. שלא תהיה הסכם רוטציה כדי שיעקב אשר לא ייכנס לרשימה. וגם אז הוא דיבר על כך שדגל התורה לא בהכרח ימנית. לא בהכרח ימנית. בקיצור, גלגל חוזר בעולם. אני אומר שגפני בזה הוא תואם לביבי, בסוף הוא שואל קרבות יותר ותיק מכולם, ואם מישהו קורא תיגר על מנהיגותו, אז אל תמהרו להספיד אותו כי הוא יספיד את המספידים, ואולי עוד יגרום לכך שפינדרוס יראה את הכנסת דרך הערוץ. כן, יפה. טוב, בוא נדבר על מה שקורה בישיבת הממשלה, אבל בוא נשמע קודם איך היא נראתה, או יותר נכון, נשמעה השבוע. מציע שתוציא כותרות, מעניין. בבקשה, שאתה מוציא כותרות כל הזמן, זה מה שאני עושה. אני יושב פה ומוציא כותרות, מהרגע ועד עכשיו. שעתיים וחצי בין מומחים, אני יושב ומוציא כותרות, לא עושה שום דבר חוץ מזה. אנחנו סיכמנו דבר אחד, שאנחנו נביא את הדברים כשיש לנו נתונים טובים. היינו... אבל דבר אחד בטוח, אני מבין את האג'נדה, ואני לא מציע להתעכב עליה, אנחנו לוקחים זמן. לא, לא, אני רוצה רק שאני אתם ראש הממשלה. אתה שר הבריאות, ואני היינו על אותה שיחה, יש עוד אנשים שיהיו על השיחה הזאת, סוכם שתהיה ישיבת ממשלה ביום רביעי, בבוקר, ונדון איך ממשיכים. זה היה הסיכום, הוא לא קרה. גם הוא לא קרה. שמע. ראיתי ציוץ שלך השבוע, ובוא, אני רוצה לדבר איתך עליו, בנוגע לכך שלשניהם יש אינטרסים שהם לא בהכרח ראי אדם לנגד עיניהם, וכל אחד ישים את השני, אז אפשר לומר ששניהם צודקים. כן. כן, תשמע, אמרנו את זה, דיברנו קצת על זה גם בשבוע שעבר, אבל עכשיו, הנה, זה ניצב כעת לנגד עינינו.
ביבי רוצה להגיע ירוק ליום הבחירות, ברור למה. גנץ יעשה הכל כדי שביבי לא יגיע ליום הבחירות ירוק, גם זה ברור למה. ואנחנו כלים על הלוח שלהם, וזה הדבר שהכי מקומם. אבל תשמע, יש כאן קטע אחר שגנץ הביא לדיון, הוא הביא חוות דעת די הזויות. מכל מיני מכחישות קורונה. שהמערכת של משרד הבריאות באופן חד משמעי אומרת את דבריו, אנחנו שומעים את אורית פרקש הכהן שם צועקת, ואומרת, יש לנו עוד חוות דעת. זה אדם שלא הסכים לתת חוות דעת על הפגנות. מיועץ משפטי. כן, כשאוכנה אז, נדבר תכף עם שמחה רוטמן גם על העניין הזה. כן, זה שאמר ישראל לפני הכל, פתאום התברר שהמפלגה המצטמקת שלו היא לפני הכל. ובוא נדבר על משפט נתניהו, פתחת איתו. שמע, איך אתה התרשמת מהדיון היום? שמע, אני מהיום, ותכף יהיה לנו פה גם משפטן שעוקב מקרוב אחרי העניין הזה, אני מהיום הראשון שהמשפט התחיל, אחרי כל ההספדים המוקדמים, שזה עבוד ותפור וחסר סיכוי, או פרקליטי נתניהו או שופטי נתניהו מפתיעים פעם אחר פעם. ראינו היום את האמירות שבעצם השופטים אומרים, רגע, אין אישור לחקירה בתחילת תיק 4,000. הם מקשים מאוד מאוד על התביעה. אמר לי פרקליט בכיר שהיה בעבר בפרקליטות, אמר לי שבוע שעבר בשיחה, אורי אם, לא, אני לא אומר את השם. Okay. אם אין הרבה שמתחים ביקורת, אבל כן, אני מנסה לנחש. אם הפרקליטות היו, הפרקליטים של הפרקליטות היו עובדים במשרד עורכי דין פרטי, על הפשלות של כתב האישום נגד נתניהו, היו הולכים הביתה. אני עדיין אומר לך, תשמע, אתה בסוף נמצא במשפטים, אתה רואה לפעמים מלך רוח בדיונים, ואתה חושב, הנה הוא יוצא זכאי, יהיה לו קשה מאוד לצאת מהתיק הזה, כבר אתה זוכר, אמרה האישה עם האג'נדה, רות גביזון, שפסק הדין הזה די כתוב, ראינו גם את ביבי היום מתנהל אחרת. לדעתי, זה לא רק עניין משפטי, אלא הוא רואה בו אחר בחירות, רואה את השיח של שר, והוא לא מוכן לתת לו קלפים. תהיה באמת שאלה גדולה, וגם על זה נדבר תכף עם רוטמן, אם המצב עכשיו הוא על חזור, ברגע שמתחילים דיוני ההוכחות, האם אפשר בכלל להחזיר את הגלגל לאחור? אבל רק, נדבר, רק, אבל... רק מילה, רגע, מילה לפני. ניסינו ונדבר אוקיי. תכף על המשפט. בואו נראה מה אמר נפתלי בנט השבוע. בבקשה. היחיד שיוכל להחליף אותו זה אני. דווקא בגלל שאני לא בקט הזאת של שנאת ביבי. אתה יודע, שוב... ואני לא גם בקט סוגדי ביבי. אני לא עם שס ולא עם סמוטריץ' ולא עם הליכודניקים, שמבחינתם אין ישראל אחרי ביבי. תהיה ישראל והיא תשתפר, ובידיים טובות אנחנו נרים את המדינה הזאת. חייבים, אבל לא בשנאה, לא בביתה, לא בלך, אלא בתודה רבה, הגיע הזמן לדור הבא. שמע, אסטרטגיית בחירות היא דבר, תמיד דבר מרתק. עכשיו, הפוליטיקה הישראלית נחלקת כבר כמה וכמה מערכות בחירות, בהבדל אחד, לא ימין ולא שמאל, לא משפט ולא משפט, אלא בכן ביבי ולא ביבי. מגיע נפתלי בנט עם אסטרטגיה חדשה. הוא אומר, אני גם וגם, או אני לא ולא, אני לא מחלק מהמשחק הזה. אני מגיע ומדבר על נושאים אחרים, אני לא נוקט עמדה, אני אומר, זה בסדר וזה בסדר, זו אופציה וזו אופציה, ועדיין יש לו זכות קיום עם דו ספרתי בסקרים. בנט כדרכו בסקרים הוא נוסק בהתחלה, אבל תראה איך הוא רוקד על שתי חתונות, אתה יודע מה? והוא יכול לרקוד גם בקורונה, כי בסוף בכל חתונה יש לו רק מניין משתתפים. אתה רואה שבסקרים הוא פוחת והולך, ובעצם ימני שלא רוצה את נתניהו, ילך להצביע גדעון סער, ימני שרוצה את נתניהו, יש לו הליכוד, הוא יהיה. את הציונות הדתית, ובסוף כשאתה מנסה להיות גם וגם, אתה לא זה ולא זה. מה הסיכון שלו עכשיו? בעבר הסיכון הגדול שלו היה נתניהו, אמר, האיש הזה ילך עם השמאל, ואז שתה לו את המנדטים הימנים. עכשיו יש לו מנדטים שהם חלק מהשמאל. בא גדעון סער, שיודע שהאפשרות היחידה להוציא מנדטים ימניים, זה לא מהאנשים שהולכים עם ביבי, אלא מהאנשים שכבר עשו חצי צעד, עזבו את ביבי, הלכו לבנט, הוא בא ואומר להם, בוא תעשו עוד צעד אליי. אז מצד אחד סער נוגס בו, מצד השני נתניהו ינגוס בו. שים לב שהם הולכים עכשיו לקרב ראש בראש, זאת אומרת, בנט יתאר איך סער לא עשה כלום בשנה האחרונה, סער יתאר איך בנט ידבק לנתניהו, ובזה הם משרתים את נתניהו, כי ברגע שהם יהיו לכיוון העשרה מנדטים, ולפיד ינסוק, אז אתה לא רואה שום קונסטלציה שלפיד יסכים לוותר על ראשות הממשלה, ואין לשר, ובוודאי לא לבנט, שום עניין להכתיר את יאיר לפיד, כן. ואחר כך לקבל גט קריטות ממחנה הימין כולו. ובכל אופן, אומר משהו אחד על מצב המפלגות עכשיו בגושים, כי בסוף זה כן משחק גושי, בבחירות הראשונות שנתניהו נפל... אבל אתה אומר. לא, כן, נכון. בבחירות הראשונות שנתניהו נפל, מדוע הוא נפל? אתה רואה? אמרתי לך. שמע, שנה וחצי שאני מגיש איתך, בסוף חייבים, בסוף אני הפרשן כדורגל כמוך. אני עדיין לא מכיר את השמות. ריאל מדריד פעם אמרת שאתה עוד? אין בעיה, קח אותי למשחק ואני גם אוהד שלהם. רק יפתחו את השמיים, כן. הבנתי. אני אומר דבר אחד, בבחירות הראשונות נתניהו נפל למה? כי שתי מפלגות ימין לא עברו את אחוז החסימה. גם פייגלין וגם בנט. הפעם יש מפלגה אחת בימין שקרובה לאחוז חסימה, זה סמוטריץ'. וחמש מפלגות בשמאל, עבודה, מרץ, רעם, זליחה וכחול לבן. מספיק ש...
אחת מהן, שתיים מהן לא עוברות אחוז החסימה, נתניהו עם רוב ברור. אבל יש לי תיקון עובדתי אחד, שגם בימין יש שתי מפלגות על גבול אחוז החסימה. איזה? הציונות הדתית ורם. ורם. יפה. מיד אנחנו עוברים לפרק הרעיונות. שני אישים מאוד מעניינים יהיו איתנו הערב. עכשיו אנחנו עם עורך הדין שמחה רוטמן, המועמד החדש של הציונות הדתית, והיועץ המשפטי של התנועה להגינות שלטון. אתה עדיין יכול לחיים, מותר לך. אתה לא עושה כמו חולדאי, זאת אומרת, רק כשאתה נכנס לכנסת אתה עוזב. אין דרך חזרה. מסתכלים קדימה, צעדים קדימה. קודם כל, ברכות על המינוי. עברת מהעולם המשפטי לעולם הפוליטי, בדרך כלל זה... מה ההבדל בין העולם המשפטי לעולם הפוליטי? אין הבדל. דומה נשארת באותו תחום. תשמע, אבל התפטרתם מהבית היהודי שתומכים עכשיו בבנט, ונשארתם בסוף רק עם סמוטריץ', עם הצד הכי קיצוני של הציונות הדתית. אז זו לא הציונות הדתית, זו הציונות החרדלית. א', אני לא חושב שנשארנו רק עם הצד הקיצוני של הציונות הדתית, אני גם לא חושב שבצד סמוטריץ' הוא צד קיצוני, אבל אני חושב שבוודאי מספר שתיים אצלנו ברשימה, מיכל וולדיגר, יושב ראש עמותת בת עמי, מגבעת שמואל, אולי כולנו נערי גבעות, אתה יודע, יש גבעת שמואל, יש עוד גבעות. ממש לא חושב, אני חושב שאפשר... יפה, נערי גבעות על גבעת שמואל. תראה. היום. הנה, נתתי לך טיפ. נערי גבעות שמואל, אפשר לקצר. נערי גבעת שמואל. אז באמת... הצופים לא יודעים, אבל בגבעת שמואל יושבת הצולה של הציונות הדתית. צולת הממון. אפשר לומר, כן, הצולת הממון. האצולה מכל הכיוונים, אבל באמת כל הגוונים של הציונות הדתית, אני חושב, נמצאים ברשימה. יש לנו גם מועמדת מנתניה. בקיצור, אנחנו לא... איך הוא עבר ממספר 2 למספר 4, מספר 3 ברח לו. לא. מועמדת ב-2, מועמדת ב-4. לא, מתנחלים אנחנו... הוא אמר שמשם התחלנו. תגיד, אני רוצה לשאול לך שאלה בסיסית. בוא נשאל את זה בצורה ישירה. בן גביר מועמד ראוי לכתחילה, או שזו פשרה? כל מועמד הוא ראוי לכתחילה לקולות שהוא מביא איתו. זאת אומרת, בן אדם יבחר... תשותפות איתכם. בן אדם יבחר רשימה על פי הערכים של, של המפלגה שאלה הוא מצביע. תסתכל על הרשימה, תסתכל על האידיאולוגיה, תסתכל על הדרך, ותבחר. מה לעשות? יש בעיה במדינת ישראל שנקראת אחוז חסימה. אחוז החסימה הגבוה במדינת ישראל הוביל אותנו, אגב, לחוסר יציבות הפוליטית שאנחנו נמצאים בה עכשיו. כלומר, הנה, נחזור שנייה לקובעי הקודם, בתור התנועה למשילות ודמוקרטיה, ישבתי בוועדה, ואמרתי... אתה עונה תשובה טכנית, אתה יודע מה, אני אשאל אותך את זה מכיוון. אז אני אומר, יש לנו בלוק טכני כדי לעבור את אחוז החסימה. אני נניח עם כיפה סרוגה על ראשי. עכשיו, יש לי אור להצביע לכם שיש שם גם את איתמר בן גביר, שאתה לא יכול להגיד כן הוא מועמד ראוי. לא, אני לא חס וחלילה. לא אמרת את זה. לא רק שאמרתי, אמרתי במפורש, אבל בסדר. מהצד השני, יש את ימינה, ששם יש לך אנשים כמו מתן כהנה, בנט, אנשים ראויים בכל פני מידה, ובעצם מפלגה ציונות דתית. אני אוסיף לך עוד שאפילו בצלאל סמוטריץ' עצמו, כשהוא הלך וחבר לאיתמר בן גביר, ראינו, הנה אימות, הוא לא הוציא הודעה מסודרת, לא הוציא תמונה משותפת. אז למה לא להצביע לימינה ולהיפטר מהפן הכהניסטי? התשובה היא שמועמדים של הציונות הדתית יש בכל המפלגות. גם יש בכחול לבן מועמדים של הציונות הדתית, יש ביש עתיד מועמדים, בעבודה. אם אתה מחפש מישהו עם כיפה סרוגה, אז הנה יש כיפה סרוגה, מה שנקרא סימן תווי. אבל אנחנו לא מחפשים מישהו עם כיפה סרוגה, אנחנו מחפשים מישהו שהוא מחויב לממשלת ימין, לממשלת ימין אידיאולוגי. עכשיו, הליכוד למשל. הליכוד לצערי, תסתכל עכשיו איזה מפלגה ממשלה יש. תסתכל עכשיו איזה ממשלה יש. איזה מפלגה לא נמצאת עכשיו בממשלה? מי חבר הכנסת שלא נמצא עכשיו בממשלה? חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', למה? כי יש ממשלה בראשות הליכוד שהיא לא ממשלת ימין אידיאולוגי. אני שואל אותך מה מכי, אבל אתם בתקשורת, משתלבים בתקשורת הכללית, לא הולכים כמו החרדים לכלי תקשורת מגזרים, אנחנו יוצאי דופן. בצבא, אתם חלק מכולם. הציונות הדתית... אתה אומר, מה הצדקה למפלגה המגזרית? הציונות הדתית נושאת את דגל השילוב. אז א', אני מציע שתדברו... אתם אומרים, לא, תצביעו מגזרי. א', אני מציע שתדברו קצת ביניכם, כי הוא מקודם הסביר לי כמה חשוב להצביע רק למפלגה של ציונות דתית. זה אנחנו שחור לבן, זה בסדר. מצוין. ואתה אומר לי, מה פתאום בכלל לא צריך מפלגה ציונות דתית? אז כנראה שהציבור הציוני דתי, כנראה שהציונות הדתית כזרם בחברה וכמפלגה, חושבת שיש בזה צורך, ויש בזה ערך. צורך מצטמק והולך, לעיין ערך המנדטים. אני לא חושב שהצורך מצטמק והולך, אני חושב שרוב המוחלט של הציבור הציוני דתי רוצה שתהיה מפלגה ציונית דתית. זה אגב, לכן יש סיבה שכל המפלגות מחפשות איזושהי מזוזה בדמות מישהו מהציונות הדתית. אמרתי לך, תשובה מאוד ברורה, בוודאי שכן, הוא מועמד ראוי לכנסת, היינו רוצים
היינו רוצים מאוד לעבור את אחוז החסימה, שהם יעברו את אחוז החסימה על בסיס המצביעים שלהם, ואנחנו נעבור את אחוז החסימה על בסיס המצביעים שלנו, אז קרים הראו משהו אחר, ומאחר והמחויבות הבסיסית והגדולה ביותר שלנו היא לממשלת ימין אידיאולוגית, אמרנו, אנחנו עוברים עכשיו את אחוז החסימה ביחד, ואז נפרדים לשנייה, ואז נפרדים לשתי סיעות, זה בלוק טכני, אנחנו לא... אז בדיוק בנפרדים. שאלה לסיכום הפרק הזה. אתה יודע, בצלאל סמוטריץ' מתח ביקורת, וגם בנט ובצדק על החרדים, שהם לא אכפו את נתניהו להכניס את ימין על הקואליציה. מה קורה אם אתם בסיטואציה דומה? אומר ביבי, יש לי 61 בלי איתמר בן גביר? בלי איתמר בן גביר? אני לא מנהל מסעום, אני אגיד לך. אתה מחויב לו או לא? הבלוק שלכם כולל. אתה לא מחויב לו? בלוק טכני משמעו שתי מפלגות נפרדות. אולי אתם מכירים את זה, אתם יודעים, יש איזו מפלגה שיש לה בלוק בעיקרון טכני, הם תמיד יכולים להתפלג, הם בדרך כלל בוחרים לא להתפלג, אבל המחויבות שהם יכולים לפעול... אתה תקפת את נתניהו שהשאיר את ימין בחוץ, ואתה אומר את אותו דבר על בן גביר. אני לא אומר שום דבר, פשוט אומר, המחויבות שלנו לא קשורה אנחנו מראש, הודענו מראש, שמיד אחרי הבחירות מתפלגים, פועלים כסיעות נפרדות, כי זה משמעותו של המושג. לא מחויבות חוזית, רק להסביר. לא, לא. מחויבות להגיד לנתניהו, רצנו ביחד, אל תשאיר אותו בחוץ. שום דבר. כל מפלגה תחזיק את הקו שלה, תנהל את המסע ומתן שלה, בלי שום קשר ובלי שום דרישה שתלויה אחת בשנייה מאחר, וזה בדיוק כשמו כן הוא בלוק טכני. עכשיו, זה פשוט, זה מובן מאליו. אף אחד לא מתווכח על זה, אף אחד לא ידיין על זה, כי זו המטרה. יש לנו מטרה לעבור את אחוז החסימה. מתוך אחריות לגוש הימין, מתוך אחריות לממשלת ימין, אמרנו, אנחנו לא ניתן שקרה, ואתם הזכרתם את זה לפני שנייה. כשדיברתם, אמרתם, מה קרה בבחירות סיבוב א', הייתה מפלגה, אולי אתם זוכרים מי עמד בראשה, של הימין, שלא עברה את אחוז החסימה, וגררה אותנו לאן שהיינו, לא? לא רוצה להגיד מי עמד בראשה. נתת פה כותרת יפה, כמו שהחרדים לא היו מחויבים לימינה, כך אנחנו לא מחויבים לימינה. אנחנו לא מחויבים לאף אחד, כל מפלגה אחראית לעצמה. טוב, בוא נדבר באמת על משפט נתניהו, היום התחיל המשפט, אני זוכר אותך בלא מעט שיחות, מביע ככה דעה פסימית, תקן אותי אם אני טועה על סיכויים של נתניהו, שתפרו לו תיק כמו שאתה הגדרת את זה. כשאתה רואה את החיים הקשים שהשופטים עושים לתביעה, ההגנה מקבלת בקשה אחר בקשה, אתה יותר פסימי, אתה פתאום אומר, יכול להיות שבית המשפט... אתה יותר אופטימי, אתה פתאום חושב שבית המשפט יעשה צדק? תראה, אני חושב שבית המשפט מחויב, אני מאמין שהשופטים מחויבים לעשות צדק. כך הם קמים בבוקר. אני לא חושב שאף אחד מבין שופטי נתניהו קם בבוקר ואומר, בוא נתפור אותו. בפרקליטות הייתה לי הערכה אחרת ואמרתי אותה בזמנו. אבל אי אפשר להתעלם ממה שמונח פה על הכף. וזה בדיוק הדבר שבגללו, לא אני, קלט פרס ישראל אמרה, יהיה קשה פה משפט צדק, בגלל שזאת תהיה רעידת אדמה לכל מערכת המשפט. והפחד והרעד עלו להשפיע על כל אחד. אבל אני אומר יותר מזה, בוא נסתכל על משפט נתניהו, ולא נדבר עכשיו על השאלה מה יקרה עם נתניהו האיש. כי זה באמת, נתניהו האיש הוא נושא שחשוב לכל המפלגות. כן, ביבי, רק לא ביבי, אנחנו לא עוסקים בזה. אנחנו עוסקים בסוגיה מאוד פשוטה. רגע, לפני הסוגיה הפשוטה. יהיה חוק צרפתי שנוגע לנתניהו עם תחולה רטרואקטיבית, תשמחו בו או לא? התשובה היא, חוק צרפתי, אנחנו בעד חוק צרפתי, כי זה רעיון טוב ונכון. רטרואקטיבי גם? בלי שום... לא ייתנו לי לסיים? עד כדי כך, אני רגיל. זה תפקידנו. אני רגיל, אין בעיה. אנחנו בעד חוק צרפתי, כי חוק צרפתי הוא רעיון טוב ונכון. הוא עלה בעבר, בלי שום קשר לנתניהו, הוא עלה בעבר. הוא עלה בעבר, אגב, על ידי יאיר לפיד. גם הוא דיבר על זה. רק מה? יש אנשים שנותנים אך ורק לשיקולים פרסונליים להשפיע על קבלת ההחלטות שלהם בממשלה ובכנסת, וגם באים לבוחר עם הדבר הזה. התשובה היא, יהיה חוק צרפתי בעזרת השם, יקודם בעזרת השם, את הפרטים, נראה, נחליט. אתה לא מוכן להגיד, אתה לא שולל דבר. במהלך משפט, שכבר באמצע דיוני ההוכחות, ותהיה החלה רטרואקטיבית. אני אגיד לך יותר מזה, לא צריך את החוק הצרפתי בשביל להפסיק את משפט נתניהו. אם אני הייתי חושב לרגע שצריך לחוקק את החוק הצרפתי כדי להפסיק את משפט נתניהו, הייתי עונה לך אחרת. מחר ועמדתי שאגב, עוד לפני שהייתי מועמד לכנסת, אמרתי אותה באופן חד וברור, מעניין, שמשפט נתניהו צריך להיות מופסק בלי שום קשר לשאלה אם יחוקקו חוק צרפתי. אין דרך להפסיק. ודאי שיש דרך. אבל זה, אבל לא באתי בתור פרשן משפטי. לכן אני אומר, חוקים כאלו לא מחוקקים, כי לאחר יד בטח לא באולפן. חוקים כאלו מחוקקים, כי זה מה שנכון למדינת ישראל, ובודקים. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך שאלה פרקטית. אמר סמוטריץ', יושב-ראש מפלגתך, בכמה וכמה הזדמנויות, שהדבר הראשון שצריך לעשות זה לתקן את מערכת המשפט. ואני שואל אותך, איך התיקון הזה צריך להיראות בעיניך? פסקת התגברות, שינוי מינוי השופטים, סרטית לנו בקצרה. כל התשובות נכונות כמובן, פסקת התגברות ושינוי שיטת מינוי השופטים, זה באמת האלף בית אבני הראשה, פיצול היועץ המשפטי לממשלה, שזה קשור למה שדיברנו לפני שנייה, המציאות הזאת, שמעתם את ההקלטות, המציאות הזאת של יועץ משפטי, שהוא גם התובע, מייצרת חוסר אמון, מייצרת חוסר תפקוד, מסכנת את החיים שלנו עכשיו בקורונה. זה לא בדיחה, זה לא איזה תיאוריה לאנשי משפט חוקתי.
המשפטי, ולכן הפיצול הזה חייב לקרות כמה שיותר מהר. ופסקת התגברות דיברנו, ודיברנו על שינוי שיטת מינוי השופטים. יש עוד המון המון רפורמות בתוכנית. מי יהיה שר המשפטים שיוביל את זה לסיום עם הבחירה בידך? אמיר אוחנה, יריב לוין או הילד שקד? עכשיו אתה רוצה שאני גם מנהל את המסע ומתן הקואליציוני. לא, העדפה. שתף אותנו בחלומות שלך. יש שמות שלא אמרת. הרבה שמות, הרבה שמות שלא אמרת. רואה בעצמך מועמד לשר משפטים. הרבה שמות טובים מאוד שלא אמרת. כמו. אני, הכל תלוי בשאלה. כמו, תן שם אחד. בסופו של דבר, השאלה מי יהיה שר משפטים תלויה בדבר אחד ויחיד. מי הבוחרים ישימו את הפתקים שלו בקלפי. אתם שואפים לקבל את תיק המשפטים? בזאת נסיים, משה, כן. אני חושב שכל מפלגה ששמה על ראש הדגל של התיקון מערכת המשפט רוצה את משרד המשפטים. יפה, קיבלנו תשובה ברורה מזו, לא ציפינו לקבל. עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה לך. ועכשיו איתנו בשיחת זום, סגן הרמטכ"ל לשעבר, חבר הכנסת יאיר גולן ממרץ, ערב טוב לך. ערב טוב. תשמע, אם אנחנו מזהים נכון תהליכים בסקרים, מרץ אל מתחת לאחוז החסימה. לא נכון, היה בדיוק סקר אחד, והסקר הזה הוא בעיניי לא אמין, ובכל שאר הסקרים אנחנו על 4, 5 ו-6 מנדטים. שזה על הקסקס לשמחת נתניהו. מה, אני למדתי כבר שלא כדאי לסמוח מוקדם מדי, ולא כדאי להתאבל מוקדם מדי. בוא נחכה, יש לנו עוד חודש וחצי לעשות קמפיין, ויש לנו בחירות, ואני מניח שנוציא תוצאה טובה. אני לא חש מאוים, אני מסתובב הרבה מאוד בשטח, ואני חושב שיש התגייסות מאוד טובה של הפעילים שלנו, של התומכים שלנו, ובעזרת השם אנחנו נעבור ובגדול. אבל אנחנו רואים את העקומה שהיא די מקבילה, זאת אומרת, העבודה עולה ואתם יורדים. איפה טעיתם בכל התהליך הזה של הרכבת הרשימות, של סגירת הרשימות? קודם כל, העבודה, מה שאני רואה כרגע זה דווקא ירידה, זה לא עלייה, אבל אני לא עוסק בהם, אני עוסק בנו. למרץ יש... מ-0 היא עלתה ל-8 מנדטים בסקרים, איך זה ירידה? וירדה אחרי זה שוב ל-6, תלוי באיזה סקרים אתה מסתכל, אבל עזוב, אני לא רוצה לנתח את העבודה. מפלגות השמאל בישראל, מרץ והעבודה, הן באזור של 10-11 מנדטים, זה כרגע האלקטורט. המאמץ שלנו זה להביא את כולם לקלפי, כדי שכולם יצביעו, כדי ששתי המפלגות תעבורנה. זה מאמץ לא משותף, אבל הכוונות פה הן בהחלט אחידות, ואנחנו צריכים לעשות עבודה קשה, כדי שזה יקרה כמו שצריך, כדי שנוכל בהמשך לאחד כוחות, ולבנות את מחנה השמאל הציוני הגדול והחזק, שיהווה חלופה שלטונית. אתה מדבר על השמאל הציוני, ואתה מדבר על מפלגת העבודה כמפלגת אחות, ויש שם מועמדת במקום השביעי, שדיברה בצורה מזלזלת על הצפירה, גם בצורה מזלזלת על ניצולי השואה, אפילו נטורי קרתא לא מעזים לדבר בצורה הזו. היא שותפה שלכם? זה ראוי בעיניך? אני לא עוסק במועמד במפלגת העבודה, זה לא המפלגה שלי, ואני לא מנהל אותה כרגע. ואם זה היה בן גביר כן? אני לא עוסק בזה, אני לא עוסק בדברים שהם תיאורטיים, אתם שואלים אותי על דברים שהם לגמרי תיאורטיים, ולכן אני לא חושב שיש צורך להתייחס לעניין הזה. עלית רואה, אתה כסגן רמטכ"ל כשאתה שומע. אם אתם רוצים לדבר איתי על מרץ, אני אשמח לדבר איתכם על מרץ. סגן רמטכ"ל אני כבר לא די הרבה זמן, כבר עוד מעט 4 שנים, אז אני מוכן לדבר איתכם על מרץ כמה שאתם רוצים. הרי אין ספק שאתה מותח ביקורת, ויש הרבה שיאמרו בצדק על הכהניזם של איתמר בן גביר. ועל החיבור בינו לבין סמוטריץ', הרבה ציוצים ראיתי ממך בעניין הזה. אז באותה מידה, כשאתה נשאל כסגן רמטכ"ל לשעבר, על מישהי שמדברת בזלזול כזה, כלפי ניצולות שואה, כלפי מי שעומד בצפירה, איך אתה מתייחס לזה? אי אפשר להשאיר את זה כך פתוח ולא לומר כלום. אתם שואלים אותי על איזושהי גברת אלמונית מבחינתי, שמעולם לא שמעתי אותה במו אוזניי. היא לא עניינה אותי יותר מדי, והיא גם לא מעניינת אותי היום, אז למה אתם שואלים אותי? אבל על הרשימה המשותפת, אתה כן מכיר? הרשימה המשותפת שמעללת שאידים, שלא מכירה במדינת ישראל כמדינה יהודית, שהצביעה נגד הסכמי השלום, הם מבחינתך שותפים טובים לממשלה. איתמר בן גביר, שמעולם לא הביע תמיכה רשמית בטרור או בטרוריסטים, הוא לא בסדר. בואו נעשה סדר. אני קודם כל לא תומך באף אחד ששולל את קיומה של מדינת ישראל, או רוצה לפגוע באזרחיה נקודה. וזה לא משנה אם זה מימין או משמאל. אני מייצג עמדה של שמאל ציוני, שמאל שרואה את מדינת ישראל כביתו הלאומי של העם היהודי, כמדינה חופשית ודמוקרטית, ושוויונית לכל אזרחיה. לגבי הציבור הערבי, אני אמרתי את זה בעבר, ואני אומר את זה גם היום שוב. אני לא מתלהב מכל אמירה של איזשהו מישהו בציבור הערבי.
אבל 20% מאוכלוסיית ישראל הם ערבים, הדבר הנכון הוא לבנות איתם עתיד משותף על בסיס שוויוני, על בסיס של כבוד הדדי, על בסיס של שותפות. שותפות לא בונים על ידי הקצנת עמדות, בונים את זה על ידי שילוב ושיתוף. המודל שקיים בבתי החולים, שכולכם מתברכים בו, כולנו מתברכים בו, שבו יש אחים ואחיות ערבים, ורופאים ורופאות ערבים, וסניטרים ערבים, בוא ניקח את המודל הזה של בית החולים, וניישם אותו בכל שיתוף. מקום ומקום בארץ. זה מה שצריך לעשות. תשמע, בוא נעבור כן לכובע אחר כסגן רמטכ"ל לשעבר, ראינו את החלטת בית הדין הבינלאומי בהאג. תשמע, יכול להיות שגם אתה תהיה אצלם על הכוונת, אתה חושש שאולי כשיפתחו השמיים, באחד ממסעותיך לחול אתה תעצר על פשעי מלחמה? קודם כל, ההחלטה של בית הדין הבינלאומי היא החלטה אומללה, אני מצר עליה, חבל שזה כך, אבל צריך לומר באותה נשימה, שעד שאנחנו לא נפתור את הבעיה שלנו עם הפלסטינים, אחת ולתמיד, ולא נכיר בכך שצריך, בין שיש בצד השני רצון טוב ובין שאין, להביא להיפרדות מהפלסטינים ולהפסקת השליטה שלנו על מיליוני אנשים שלא רוצים בשליטתנו, עד שלא נבין את זה, לא נביא פתרון לבעיה. כן. הנושא הזה של בית הדין, של ה-ICC, הוא בסך הכל דוגמית מהבעיה הרחבה יותר, והבעיה הרחבה יותר היא בעיה שלנו, היא לא בעיה בינלאומית. ברור, ברור לחלוטין. אבל יאיר גולן, פחות מתרגש מה-ICC. אתה פחות מתרגש, ויש אנשים שיותר מתרגשים, וזה עשה מאומה גדולה. ואני שואל אותך, מאחר ופורסם, שארגון בצלם הוא חלק מאלו שהעבירו את העדויות, עדויות שקריות על פי טענות אנשי מילואים שגם תבעו את אחד העדים שנחשף. האם אתה מגנה את פעילות הארגון הזה להוציא את דיבתה של ישראל בעולם, כולל בפני מוסדות כאלו, כמו בית הדין הבינלאומי? אני מגנה כל ארגון ישראלי, ולא ישראלי, שפועל נגד מדינת ישראל על בסיס שקרי. אם נאמרו דברים שקריים, אני מגנה זה בכל תוקף. אם נאמרו דברים מדויקים... אתה יכול להגיד אני מגנה את בצלם? אתה מגנה את בצלם? אתה שואל, תקשיב לי טוב. אני, תביא לי עדות... ותגיד לי שיש עדויות, יש אמירות מהימנות, שהעדות הזאת היא שקרית, אני אגנה את בצלם בכל הכוח. מה זאת אומרת? מה אתה חושב, שאני תומך בשקר? חס וחלילה. אני נלחם על האמת, תמיד הייתי לוחם עבור האמת, גם בתפקידיי במדים וגם בפוליטיקה, ואני שום כוונה לגבות איזשהו מישהו שמוציא את דיבתה של ישראל, חס וחלילה. חבר הכנסת יאיר גולן, תודה רבה לך. תודה לכם, והמשך ערב טוב, ובהצלחה לכולנו. תודה, תהיו בריאים. אנחנו עכשיו בפרשת השבוע, פרשת משפטים. משה, ביקש מישהו בקונטרול שלא תוסיף בושה כל הזמן, כי זו פרשת בר המצווה שלו. טוב, אז נאמר בה, אז נאמר בה, בהזדמנות הזו, מזל טוב לרון יקירנו. כבר כנראה לא מגלים בגיל הזה כמה שנים עברו מאז בר המצווה שלו. ברי מצוות. עד 120 בבריאות ונחת. פרשת משפטים, פרשה אחרי מתן תורה, ואז התורה מתחילה לדבר, נתנו את התורה, מתחילים לפרט את המשפטים. מה הדבר הראשון שהיה חשוב לתורה לדבר? ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם? כי תקנה עבד עברי. עכשיו, נזכיר מה זה עבד עברי בתורה למי שאינו מכיר. אדם שגנב, נתפס, לא היה לו להחזיר את מה שהוא גנב כי הוא כבר בזבז, ומכרו אותו לעבד, ועכשיו התורה באה לדון בזכויות האזרחיות שלו. זה הדבר הכי חשוב בתורה, יש ערכים, יש מוסר, תורה שלמה, עכשיו החשבונות של זכויות העבד העברי, יש פה מסר. עד כדי כך שחזל אומרים, כל הקונה עבד עברי, קנה אדון לעצמו, כי הזכויות שאתה צריך לתת לו... זה מה שחשוב לתורה. הורדנו את התורה מהשמיים לארץ, מצוות שבין אדם לחברו, חשובות יותר ממצוות של בין אדם למקום, והתורה רצתה להביא פה מסר, כן, העבד הזה, הנקלה, הבזוי, הזכויות שלא חשובות, בזה אנחנו נתחיל את התורה. נקודה אחת, שהרי הטקסט הזה נכתב, נאמר, אנחנו מאמינים בתורה משמיים, בתקופה שהעבדים היו ללא זכויות, ממש כבהמות, כחמור למסע. זו הייתה פריצה דרך אזרחית. פריצה דרך, כמו יום המנוחה. זאת אומרת, אני לא יודע מה חזל היום אומרים היום, אני מניח שהיו אוסרים את המונח עבדים בכלל. כן. רק לתאר, זה היה בתקופה שהעבדים נחשבו כמי שאין להם שום זכויות, באה התורה אומרת, כל הקונה עבד עברי, חזל קנה אדון לעצמו. קנה אדון לעצמו. פותחים בזכויות האנשים הכי נמוכים, כן, גם להם מגיע זכויות. זכויות הפרט. זה המסר הכי גדול שאיתו נפתחת פרשת השבוע הנוכחי. תודה רבה, אנחנו נסיים את שחור לבן לערב, ניתן לצפות בנו גם בתאגיד השידור הציבורי, כאן 11, אתר בחדרי חרדים, אתר אקטואלי, אתר כל הזמן, אתר ערוץ 7 כמובן. תודה רבה, אבי, אנחנו נהיה כאן יום שני בשבוע הבא.